אני מודה לך מאוד. פרשת הקלטת שבה נשמעו ראש הממשלה נתניהו ונוני מוזס, ארנון מוזס, משוחחים על, לכאורה, על איזו עסקת חליפין. ידיעות אחרונות יתחיל ללבב את נתניהו, ונתניהו יגרום לכך שהעיתון היריב לא יוציא מוסף לשבת, ובכך ייטיב, או לפחות לא ירע את מצבו של ידיעות אחרונות. הפרשה הזאת, אם היא נכונה, הדברים כמובן צריכים עוד להתברר לדיוקם, אבל הציטוטים נראים אמינים מאוד, הם חיים מאוד, זה נראה כמו מחזה טוב, כלומר, כך מדברים באמת. אם זה נכון, זה כמובן מערער את האמון המועט שיש לציבור הרחב בתקשורת בדרך כלל, אבל זה גם מערער את רוחם של העיתונאים, אותם עיתונאים שחושבים שעדיין צריך לדבר אמת, למסור את מלוא המידע שמגיע לרשותנו, גם כאשר יש לך דעה פוליטית מובהקת, אתה אומר אותה ביושר, אתה לא... ככה, זהו האתוס של העיתונות, הסיפור על העיתונות. האם הוא נכון? האם הוא הבאיש דווקא בתקופה האחרונה, או שבעצם זאת הייתה עיתונות תמיד. יאיר טרצ'יסקי הוא עיתונאי, יושב ראש איגוד העיתונאים, חבר בנשיאות מועצת העיתונות, ונתי טוקר הוא כתב המדיה של דה-מרקר. בוא תשיב, נתי, על השאלה ההיסטורית. האם ההפתעה שלנו היא מוצדקת? האם לא תמיד היה כך? אני חושב שאנחנו רוצים מאוד לקוות שהעיתונות תמיד מילאה את תפקידה, והאתוס הזה שדיברת עליו הוא נכון, אבל למרבה הצער, היו הרבה כתמים באזורים האלו של העיתונות הישראלית, גם בערוצי השידור האלקטרוניים וגם בעיתונות הכתובה. במשך שנים אנשים חזקים ששלטו בגופי התקשורת האלו, השתמשו בהם לצורכיהם, פעלו כדי להראות לעיתונאים מה לכתוב, את מי לקדם, את מי לייצג, למי להציג בתמונה יפה ומחמיאה, ואת מי לקפח ולהדיר. והיו סבך של אינטרסים לא תמיד ברור. לא תמיד ברור מה ניווט, מי הוביל לאן. ראינו את זה בישראל היום למשל. ידענו שישראל היום באופן מובהק משרת את האינטרסים של ראש הממשלה. בידיעות אחרונות לא תמיד ידענו מהם האינטרסים השונים. ובמובן הזה דווקא התהליך הנוכחי עכשיו, החשיפה של השיחות האלו, יש בזה משהו חיובי, זה תהליך של התנקות, הכל עולה על השולחן, אנחנו יודעים מה קורה, אנחנו יודעים שיש כאלו פגישות נסתרות שבהם מנסים להגיע להסכמים שישפיעו על אופן הסיקור, אז אולי דווקא אור השמש... אתה דיברת עם אנשי ידיעות אחרונות, אנחנו מדברים איתך בחשאי, אני מתאר לעצמי, שהדברים לא יגיעו לאוזני בעלי הבית, אבל מה אומרים לך? כמובן, אנשי ידיעות אחרונות דווקא כן התחילו, גם אנשים שעובדים כיום בידיעות וגם אנשים שעבדו שם בשנים האחרונות, דווקא התחילו כן לדבר בשנים האחרונות, וזה אולי היה תהליך של התנקות שהתחיל גם כבר למשל מהנפילה של מעריב והאירועים שקרו שם בתקופת דנקנר, גם האירועים כרגע בגלובס אחרי הקריסה של פישמן. פתאום עיתונאים מתחילים לדבר ולספר, לא הבנו למה הורו לנו פתאום להכניס יותר תמונות של שרה נתניהו, או פתאום להחמיא, או כתבות שצנזרו. דווקא היום למשל פרסמנו על כתבה גדולה, כתבת תחקיר שהייתה בכלכליסט ועסקה ביחסים בין ג'יימס פאקר לנתניהו, והיא לא פורסמה. כתבים התחילו לספר על דברים שהם ראו והם לא הבינו תמיד למה, הם לא הבינו למה ההוראה מגבוה. אתה תגיד לי מתי לפי דעתך מבחינה אתית אני אמור לו להצהיר על כך על גילוי נאות ש18 שנה עבדתי בידיעות אחרונות, אני גמלאי של ידיעות אחרונות ואני עדיין כותב שם מדי שבוע. עליי מעולם לא לחצו, מעולם לא אמרו לי. מעולם, אלא עניינים שנוגעים לאינטרסים הכלכליים של משפחת מוזס. שם כן לחצו. פעמיים. ב-18 שנות כתיבה, פעמיים. אני אפילו לא חושב שמשפחת מוזס תכעס עליי אם אומר שפעם אחת זה היה כשטבחתי בעובדי הדפוס ששבתו בידיעות. ופעם שנייה שהיחלתי מזל טוב לאנשי מעריב כאשר מקסוול, המיליונר הבריטי, קנה אותם, ואמרתי, טוב שיש לנו יריב חזק. התברר שהיריב לא היה חזק, אבל אז, אלה בשני המקרים. לא נורא. לא נורא. אני חושב שזה כמעט בסדר שפסלו לי את המאמרים האלה. לא פסלו לי, לא יודע. אני מוכרח להעיד לטובת העיתון. טוב, יאיר, תגיד, מה אנחנו עושים? אנחנו העיתונאים. תראה, אני בכובעי כיו"ר ארגון העיתונאים, בסופו של דבר אנחנו חושבים שמעבר לבחירה האישית של כל עיתונאי, שאנחנו תמיד מטיפים לזה ואומרים לו, בחר את הבחירה הנכונה, גם אם יש לחצים מלמעלה, גם אם לפעמים אתה מודאג למקום עבודתך, עדיין
הרי עיתונות היא, אתה לא רק משרת את המעסיק שלך כמו כל עובד, אתה גם צריך קודם כל לשרת את הציבור. ואנחנו תמיד אומרים לעיתונאים, ברגע שיש את הדילמה בין לשרת את הציבור לבין לשרת את המעסיק, אתה קודם כל צריך לשרת את הציבור. אבל מעבר לבחירה האישית, כי בחירה אישית זה יפה וחשוב, אנחנו מנסים כארגון לתת את התנאים לבחור את הבחירה האישית הנכונה. יש כמה מקצועות שבהם יש קודקס אתי. לא בכל המקצועות. לאנשי צבא, לאנשי רפואה, למשפטנים. זה מעוגן במסורות עתיקות שמקורם אפילו מימי הביניים, אינני יודע. גם לנו יש. יש פה סתירה מובנית. אתה מייצג איגוד מקצועי, ותפקידך להגן על האינטרסים המקצועיים, הכלכליים של חברי האיגוד שלך. הם לעתים קרובות מתנגשים באינטרסים, באתיקה. ארגון העיתונאים יש לו שני כובעים מרכזיים, שזה גם קידום המעמד המקצועי של העיתונאי כפרופסיונל, כמישהו שגם צריך לשרת את הציבור הישראלי, וגם בתנאי העסקה. ואני במקרה הזה חושב שהפעילות שלנו היא מתחברת בשני הדברים, כי אנחנו חושבים שברגע שעיתונאי הוא חזק, הרי מה הדרך הכי פשוטה לכפות על עיתונאי לשרת אינטרסים של מישהו אחר? שהוא כל הזמן ירגיש שעוד רגע יפטרו אותי. כשהוא יבוא ויגיד, רגע, עכשיו אני אומר לא, אני לא מוכן שתצנזרו לי את הכתבה הזאת, ואני אמצא את עצמי מפוטר, אז אני פשוט אתיישר. בגלל זה אנחנו באים ואומרים לו, אנחנו ניתן לך את ההגנה. הרי הדילמה שלנו היא הדילמה של מעסיקי הכתרים. העיתונות הפרינט הולכת ונגמרת, או הולכת ונחלשת. וזאת אחת הסיבות מדוע ארנון מוזס חרד לגורל האימפריה שמשפחתו בנתה. מפני שהיא הולכת ונחלשת בגלל חולשת הפרינט. הפרינט נחלש בגלל הרשת, בגלל האינטרנט. כל העיתונות נחלשת, לא רק בפרינט. אתה רואה גם היום בטלוויזיה, אתה רואה היום גם ברדיו. אז עכשיו, כאשר אתה צריך להגן על האינטרסים הכלכליים של חברי האיגוד, והיא אומר לך מול, ועם יד על הלב. אם אני אעלה בעוד 10% את השכר של העובדים במערכת החדשות שלי, העיתון עובר מרווח קטן להפסד מובהק. א', זה בדרך כלל לעבור מהפסד להפסד ענק, אבל אני, תראה... לא, על אחד כמה. א', אני לא יודע אם יש לי זמן לתת הרצאה של 45 דקות על איך צריך להוביל איגוד מקצועי ומה המתחים, אבל אתה נוגע פה במתח שהוא חשוב, ואנחנו לא מעט פעמים צריכים להתמודד עם המתח הזה כמי שמייצגים עיתונאים, שגם רוצים לדאוג להם לביטחון תעסוקתי, גם רוצים לדאוג לחיזוק המעמד שלהם, גם רוצים שהם ישרתו כמה שיותר טוב את הציבור. אז כן, אנחנו יושבים בחדרי משא ומתן, אנחנו עושים אספות עובדים ושומעים מה העובדים אומרים. זו דילמה מאוד מאוד לא פשוטה. אבל כמו שאמרת, היום, בגלל המצב הכלכלי הגרוע של העיתונות, אז מי שבדרך כלל מחזיק בעסק של עיתונות זה לא בשביל להרוויח. ואם זה לא בשביל להרוויח, אז נשאלת השאלה בשביל מה. מעטים עושים את זה כי הם כל כך מודאגים לציבור הישראלי ורוצים לשרת אותו במידע איכותי שייתן לו כלים להבין את המציאות. חלקם רוצים את זה כסמל סטטוס כדי לקדם את מעמדם, כדי לקדם את האינטרסים האחרים. ופה אנחנו כעיתונאים צריכים להגיד, זה בסדר, אתם תעשו את מה שאתם צריכים, אבל אנחנו נשרת את הציבור ונפעל על פי האמונה ועל פי האתיקה שלנו ועל פי צו מצפוננו. תודה רבה.